היי גייז, גוד מורנינג, שלום עליכם חברים. היום אנחנו נעשה את הקו בית כסלו שיחות ערן, אבל קודם כל אני רק רוצה להגיד לכם איך אני שמח לעשות את זה לפעמים. עם הזמן ראיתי שזה לא כל כך קל לעשות דברים כאלה, ומתי שזוכים, ברוך השם זוכים. אז צדכת, זכות חבינה, נחמן לאומן. אמירת תהילים מעלה גדולה, כאילו אמרם דוד המלך בעצמו. זה קשור גם עם השובבים שעכשיו אנחנו בהם, אף על פי שזה קו בית כסלו, אבל פה היום באמת אנחנו בקו משהו טבת, אז בכל מקרה. אז זה קשור עם השובבים, שהתהילים ממש חשובים מאוד, בואו נראה את זה. אז אמירת תהילים, המעלה גדולה, כאילו אמרם דוד המלך בעצמו. בואו אני אשים את זה תחת, כן? כי הוא אמרם ברוח הקודש, והרוח הקודש מונח בתוך התיבות, וכשאומרים, הוא מעורר ברוח פיו את הרוח הקודש, עד שנחשב כאילו אמרם דוד המלך עליו השלום בעצמו. והוא מסוגל מאוד לרפות החולה, להיות לו ביטחון רק על השם יתברך, שעל ידי אמירת תהילים יושיע השם. והביטחון הוא בחינת משענת, כמו שהאדם נשען על המיטה, כן הוא נשען על הביטחון שבוטח שיושיע השם, כמו שאמר דוד המלך עליו השלום, והיה השם למשען לי, ועל כן על ידי זה נתחפר חולה, כמו שכתוב, אם יקום ויתלך בחוץ על משענתו וניקה. זה בחינת ויצא חותר מגזע ישי, הנאמר על משיח שהוא דוד בחינת רוח הפנו משיח השם, וזה בחינת עתידים צדיקים שיחיו מתים על ידי המשענת, בחינת והיא משענתו בידו, בחינת ונתת משענת על פני הנער. עד כאן. כל זה לא נכתב בשלמות וחסר הרוב, רק מה שנתפס במוח קצת נכתב. פה אני רוצה להוסיף משהו, שאם אני לא מוסיף דברים כאלה זה טוב מה שאני עושה, אבל זה חשוב ומוסיף הרבה. אז מה שרציתי להגיד לכם זה ככה. היום אנחנו צריכים את המשענת הזה, ורבי נחמן, רבי ישראל, נתנו לנו שניים שהם אחד ואחד שהוא שניים. רבי נחמן מאומן נתן לנו את עצמו, את השיר. את השיר הזה שאמרתי, נחמן מאומן. ואי אפשר לפתוח במשהו, במישהו, אלא אם כן יש איזו הבטחה. בלי הבטחה אי אפשר לעשות כלום. ולכן צריך שהשכל גם כן, לא השכל שכלי, אלא השכל של האמונה, גם כן צריך שיחבר באיזה משהו. אם לא, מה אנחנו מדברים? אז לכן אני אומר ככה. נחמן מאומן, רבי ישראל אמר שזה ממתיק כל הדינים וכל העבירות וכל הגזרות, וזה פותח את כל השערים של הרחמים, של התורה, של התפילה, זה שורש של הכל, של כל העולם, של כל הצדיקים, וזה מהפך הכל, הכל לטובה. כבר יש לך את הדיבורים האלה, אתה יכול לפתוח, אתה יכול להישען על זה. וזה בדיוק מה שראינו פה, אתם רואים פה, וזה בחינת עתידים צדיקים שיחיו מתים על ידי המשענת. מה זה המשענת? זה נחמן מאומן, שזה הדבר היחיד שלפי שכל לקדושה יכול להחיות בן אדם. תמצאו לי משהו אחר שמהפך הכל הכל לטובה, זה קל להגיד אבל זה מהפך הכל הכל לטובה. ככה דיבורים של רבנו, של רבי ישראל, מה נעשה? אז לכן היום אנחנו צריכים להישען על זה, אני לגמרי נשען על זה. אין דבר אחר, לא יודע איך, אולי אני ארגיש, אולי אני מרגיש, לא יודע מה, אבל אני יודע שבדור שלנו הדינים קשים וגם הרחמים גדולה. זה לעומת זה. ולכן הדבר היחיד שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שכולם כולם כולם נחבר את עצמנו, את גופנו, את נפשנו ואת חברנו ואת נשינו ובנינו ואת כל הדור הזה שנחבר אותו נחמן מאומן. אם אנחנו נעשה את זה בעזרת השם, זה יהיה עולם חדש לגמרי, וגם הקמע הקדוש פה, איפה הוא? פה. שרבי נחמן צריך לקנות אותו, אתם רואים אותו פה? דווקא אני עושה בכוונה שאתם לא יכולים לראות בדיוק בטוב, ככה אין שם פרסום, אפילו הפנים שלי אתם לא רואים. זה סתם ככה, אבל לפחות שיהיה איזו אינטראקציה, אתם יודעים שאני מדבר, אתם רואים אותי זז, לפחות זה לא סתם כאילו, זה יותר אמיתי כזה,
אבל בלי פרסום. לא יודע איך להסביר את זה, אבל ברוך השם שיש לנו את הטכנולוגיה שאפשר לראות את האותיות. כן, ככה, יופי. אוקיי, אז אנחנו נמשיך. אז זה היה חשוב לי להגיד את זה, אז בזכותך בינה נחמן מומן ממשיך. חורף הוא בחינת עיבור, וקיץ הוא בחינת לידה. ואז דיבר עמנו שיחה נפלאה ונשכח הרוב. ומה שאני זוכר עדיין, ומה שדיבר אז מעניין הקיץ שהיה אז ממשמש ובא. כי השיחה זו הייתה אז בימי ניסן, קודם פסח, בעת שהיה ברית מילה של בנו שלמה אפרים, זכרונו לברכה, ביום שלישי למילה. ודיבר אז שבחורף כל הסבים וכל הצמחים כולם מתים. יבטל כוחם בחורף, והם אז בחינת מיטה. וכשבא הקיץ, כולם נתעוררים וחיים, ואז טוב ויפה מאוד כשיוצאים לסוח בשדה שיחה, זו תפילה ותכינה ותשוקה וגעגועים להשם ידבר, ואז כל שיח ושיח השדה מתחילים לחיות ולצמוח, אז כולם נחלפים, נחלמים בתוך השיחתו ותפילתו, והעריך אז בשיחה נפלאה בעניין זה ועוד בשאר עניינים. יופי חברים, אנחנו בעזרת השם נעשה בווידאו חדש. גוגו, מה נשמע? אנחנו בעזרת השם נעשה בווידאו חדש את החיים מורן, ממרצה שמסוכה בינה, אנחנו נחמן מן בירושלים, אמן.